היו ארבעה חבר'ה ישראלים שטיילו באפריקה, נכנסו להרבה מאוד אגמים, בעיקר באוגנדה, לרחוץ שמה. אחד מהם חלה, כשהוא חזר לארץ, היה לו חום, הוא לא ראה טוב, הוא השתעל, ובדיעבד אנחנו יודעים שהוא נדפק בטפיל השכיסטוזומה, שגורם למחלה שנקראת בילהרציה. גם שלושת החברים שלו שהרגישו טוב, בדיעבד כשהם נבדקו, הסתבר שהם כולם נדבקו באותה המחלה. המחלה הזו נשמעת אקזוטית לרוב האנשים בארץ, אבל זה דבר שהיה קיים גם פה פעם בירקון לפני הרבה מאוד שנים, והיא נפוצה מאוד באפריקה. כל מטייל שממש מתפתה לקפוץ לאיזשהו מקור של מים מתוקים צריך לדעת שהסיכוי שלו להידבק בטפיל הזה הוא די גבוה. הבחור שהגיע לפה היה די חולה כשהוא הגיע. הוא הרגיש רע, אבל בעיקר מה שהפריע לו הייתה הראייה שלו. עין אחת נפגעה כתוצאה מהטפיל, עם נזק משמעותי מאוד לראייה, עד כדי סכנה לפגיעה משמעותית או לעיוורון באותה בעין. ועם הטיפול המצב השתפר. הוא עוד לא תקין, אבל הוא הרבה יותר טוב ממה שהיה. עם אבחון מאוחר הוא כנראה היה מאבד את הראייה באותה עין. לטווח ארוך זה סיפור מסוכן. יש פגיעה בכלי הדם שמוליכים לכבד, שיכולה להיות קטלנית, ובעיקר הטפיל הזה יכול לגרום לסרטן במערכת השתן. הטפיל הזה יש לו מעגל חיים מיוחד ונחמד. הוא חי במים רוב הזמן, בתוך שבלול, באגמים של מים מתוקים ובנהרות של מים מתוקים, והוא מחכה לאדם או לחיה אחרת, שייכנס למים, יתרחץ שמה, ואז הוא יוצא מהשבלול ודרך האור חודר לתוך הגוף. הוא נכנס לזרם הדם דרך האור, משם מתיישב בכבד, ומטיל ביצים בתוך הגוף של המארח. באפריקה, הטפיל הזה חוזר לאגם אחרי שאדם עושה את צרכיו שוב באותו אגם שבו הוא נדבק, ומחזיר בעצם את הטפיל כדי לחזור לשבלול המקורי שלו. ההמלצה הכי טובה זה לא להיכנס, לשחות במים מתוקים. והקריאה, אני חושב, היותר חשובה, מעבר ללא להיכנס לאגמים, זה מי שנכנס, בעיקר באפריקה, לאגם של מים מתוקים, שיבדק, שיחזור ויבדק, יכול להיות שהוא נדבק והוא לא מרגיש כלום. הסיבוכים מופיעים אחרי שנים רבות, והרבה פעמים אף אחד בכלל לא קושר בין הזיהום והטיול הישן שהיה לפני 10 או 15 שנים לבין מה שקורה עכשיו מבחינה בריאותית.